فرحين يا شباب للمدخل بنا ولعصور مع حسين نفس السام قبلنا إلا مع الأخان مع حسين للفلين مع حسين كونو في عريا قدوش ورابط بسلوم شمعان يعني السلوم كما سلحنا كبدو شو شرابي جم كان وعشان رصيم نعودين يا شباب قدونا نفتوح يا شباب قدونا بارس أكود عشان يش لانه خير الاثنين ما شو صديق للحاكمين أول بنوت بنيان جدول أنا هنو رسيم لعصوب بنيان جدول يشوان جدولا القرين وطان نحنا في الحال عشان كم وضعي بدا خدانو شو يصير رسي عزاني إن شاء الله شتير جم نشكنا فيه بنيان شوان جدول عزول جم رسيم لعصوب مقوم طبيلا مقوم طبيلا مقوم يشماش التنميني حاكمين גם תבילה נמטה. ברכה והצלחה, ושתהיה מכל העניינים בהצלחה רבה, ובניין גדול זה יהיה ההכנה הקרובה בבניין האמיתי של בית המקדש השלישי, בקרוב ממש. אולי חוזרנו שנפריע, נגמור מכל הבניין. בהצלחה רבה, בהצלחה רבה ומהירה, בתוך ביאס משיח צדקנו בקרוב ממש. ורוס ישפיע זה על כל כדור הארץ, מסי להשם של מר, שבין השם כדורי, אז אני צריך להשפיע ורק בארץ הקודש, כי בכל כדור הארץ. ובשורה טובה. זה באמת שם עוד עוד עכשיו היו בשנות חיים, והוא גאו אליו בזמננו הייתי. כלל כדור, כלל ישראל. ברכה משומשת. בירך השלישי, אזי יהיה התגונה השלישית בבית המקדש השלישי, בשורות טובות, לא רק על פי קבול אלא גם על פי מילה. בשורות טובות, בהצלחה רבה. אורך ימים ושני חיים. בשורות טובות. יש לנו מה זה? רבי שואל אם יש לכבודו ספרים שהוא כתב או הציץ. אם יש לכבודו ספרים שמר כתב. לא, ששלחנו לו סדורים של הרשי. של הרשי, של הרשי. יש ספרים שכתבו כל הכוונות, שכבר כבוד הרב כדורי כתב אותם ושלחנו אותם לרב כבר. זה מה שאתה אומר. נכון, אבל זה מה שכותב האחרים. נכון. וזה ידידי, גם כן ידיעת ישראל מיצר שצריך לעשות בה. שלום טובות, הצלחה רבה. שמעת מיצר זה בכל כדור הון. אמן, שלום טובות. אוקיי, תעבורו בבקשה. אלה שקיבלו תעבורו. אוקיי, תעבורו. בן של הרב. בן של הרב. ואז זה מראה כל ההערות שבאברהם, גם בעניין הקבלה, בעניין המגלה. בשורה טובה. בשורה טובה. בשורה טובה. בשורה טובה. בשורה טובה. הרב נותן לך עוד. תבוא, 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 תבוא
הרב כדורי הגיע לברית מילה של הנין, ולכן הוא בא, היה בשבוע שעבר ביום חמישי בבוקר ברית מילה של הנין, של הנין של הרב, הנין, נין. אבל זה בני שלישים ובני רביעים, ובנים, והכל ברכת יפה הצדיק, יהיה איזו הצלחה רבה בכל העניינים.